אני הייתי לוחם בצבא. אני ראיתי מחזות, אני עברתי דברים. אבל זה מטורף. אומרים לך, אחי... הכי אמיתי, כאילו יש לילדה שלך סרטן, לוקמיה, ישר מחטים, ישר בדיקות, ישר צרחות. וואי, צרחת החיים שם, המשך 3.5 חודשים. השתלת מח עצם היה הסיכוי היחיד בשבילה לשרוד. עזר מציון הפכו עולמות למצוא לירדני שלי תורמת. מציל את הלש. אני מתה כבר לפגוש אותה. זה סגירת מעגל בשבילנו לחגוג ליום הולדת 3 בעזר מציון. ירדני, תבקשי לי שלך. אחד את השני, אמן שיהיו בריאים תמיד. אמן, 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 על הילדים שלי, שלא ירשו את הסריטות שלי, שיחבקו אחד את השני. תודה לך. אני מתבונן ביציליה, סופר מצד ומריה, גם בתיהם גם ברקיה. אני לא חושבת שיש הרבה אנשים שיכולים להגיד שהצילו חיים, ועכשיו שאני אומרת את זה, זה לא נתפס, אבל אני באמת הצלתי חיים. אמן שתהיו בריאים תמיד.